שלום וברוכים הבאים לערוץ הווידאו של בריאות אונליין. היום איתנו שרי בראל. שרי בראל ואני מכירות המון שנים. שרי בראל עוסקת היום בתחום של רפואה טבעית בשיטת הרמב״ם. אנחנו היום רוצות לדבר על סל של פתרונות טבעיים ללחץ דם, ואני מזמינה אותך קודם כל, שרי, להציג את עצמך ולספר לנו מה הקשר שלך ללחץ דם. אז קודם כל, ערב טוב. לפני שאנחנו נתחיל לדבר על נושא שהוא בהחלט נושא רציני וכבד, אני רוצה להתחיל דווקא במשהו שמשהו מהבודהיזם ומאסטר זה ניסים המון, שהוא אומר, החיים יפים, הכל בסדר, החיים יפים ומותר ליהנות. בואו נתחיל ככה עם חיוך. ואני מקווה שאנחנו נצא מכאן ולאורך כל המפגש שלנו, שאגב הוא מפגש אימוני, הוא לא הרצאה ולא משהו אחר, המטרה היא שאתם תבואו ותצאו אחרת. גם אם תקשיבו לדברים שאתם מכירים ואתם יודעים, תקשיבו להם באופן אחר ותחליטו, מרגע זה החיים שלי עומדים להשתנות. אני אהיה מאושרת. אז בואי ספרי לנו מה היה המסע שלך עם לחץ. אז אני אשמח לספר, כמו שאת הצגת אותי, שמי שרי בראל, אני יועצת לרפואה טבעית בשיטת הרמב״ם. יש לנו משהו משותף, והמשהו המשותף הזה הוא א' אתגר בריאותי, שיש לשנינו. הוא קצת שונה, אבל זה גורם לנו לקחת את אותה התרופה, שזה קרדילוק מקבוצת חוסמי בטא. מי כאן לוקח קרדילוק? מי כאן נוטל? אתם יכולים לסמן, אני אשמח לשמוע, אני אשמח אם תשתפו, בכלל אשמח אם תשתתפו. לפני 8 שנים בערך, לא, את יודעת מה, אני אתחיל בעצם ילדות. בילדותי הייתי חולה באנגינות, היו לי הרבה מאוד אנגינות, ועד שסטרפטוקוקוס חצוף אחד התלבש לי על הלב, ופגע לי במסתם. נודע לי במקרה, אני שמחה מאוד שגם אני וגם ההורים שלי בכלל לא עשינו מזה עניין, זה בכלל לא היווה אישו בחיים שלי, זה בכלל מתאים לאופי שלי שקושי לא מהווה מכשול. אוקיי, יש לי בעיה לבבית, אוקיי, אז יש לי, את יודעת מה, אפילו אף אחד לא ידע מזה, אף אחד שהקיף אותי. היה לי קשה קצת לטפס בעליות, מצאתי אפילו גבר, שהיום לימים נהיה בעלי, שסוחב אותי, דוחף אותי בעליות. יום אחד אפילו היינו בטיול בטורקיה, לקחנו סוס, לקחנו חמור, שכרנו בכסף כי לא יכולתי לעלות, ופתאום החמור החליט לקפוץ, ופתאום בעלי מצא את עצמו, דוחף את החמור, לא רק אותי. הקטע הוא באמת המשיכה בעליות, והמצב שעם השנים לאט לאט, ידרדר ולאט לאט הוסיפו לי מינון תרופתי, עד שהגעתי 10 מיליגרם, שבעיניי זה המון, שנים לקחתי 10 מיליגרם קרדילוק, ולא חשבתי שמשהו לא בסדר, ברור שגם הרופא שמטפל בי, הקרדיולוגים, הפרופסור, אף אחד לא חשב שמשהו לא בסדר, כי אני לוקחת, מה אכפת להם. ולפני 8 שנים, הרגשתי שהגיע זמני לניתוח, ניתוח שני. ניתוח ראשון עברתי בהתנדבות, אמרו לי, אחרי שכבר היה לי ילד אחד, הכל בסדר, אבל אם את רוצה עוד ילדים, אז בואי תעשי ניתוח לב לתקן את המסתם. התלבטות בהחלט קשה, אבל כיוון שמכל כך רציתי עוד ילדים, הסכמתי, עברתי את הניתוח, ילדתי, ואז לפני 8 שנים אני באה לרופא, לקרדיולוג שלי, ואני אומרת לו, תשמע דוקטור, קשה לי כבר ללכת, אני לא יכולה ללכת 4 צעדים, הגיע זמני לניתוח, הוא עשה לי בדיקות, והוא אמר לי, תשמעי, יקירתי, מצבך אכן רע, אבל לא כל כך רע, עוד יש מקום להחמרה. מה דעתך לעשות דיאטה? וואו, אני נפלתי. למה נפלתי? זאת הייתה שאלה מכוננת מבחינתי. לא כי הרופא שאל, אלא כי הוא לא שאל את זה עד היום. זה היה פרופסור מאוד מאוד בכיר, שאגב, אני מאוד מעריכה אותו ומודה לו על כל מה שהוא עשה למעני, והוא עשה המון. הוא שאל אותי,
את השאלה הזאת, ופתאום אמרתי, רגע, אבל למה אף פעם לא שאלו אותי? בעצם אני שנים באה לטיפול, הדבר היחידי שאני מקבלת זה תרופות, ואני אמרתי לו, תשמע, פרופסור, אני לא מצליחה, אני לא יכולה לרזות, זה לא שאני לא רוצה ולא מבינה שאני צריכה. והוא אמר לי, אבל אני לא יודע איך לעזור לך, תלכי לדיאטנית, זה לא התפקיד שלי. ואמרתי, אוקיי, עשיתי דיאטות, אני לא רוצה ללכת לדיאטנית, אני רוצה לעשות משהו אחר. ופתאום הרגשתי שאני קצת נמצאת במקום בינוני. אני לא זוכרת אם אמרנו בהתחלה בפתיח, אחת המומחיות שלי, אני מומחית בינלאומית לפיתוח חשיבה יצירתית. אני מפתחת, יש אלפי אנשים בארץ ובעולם שמנהלים ועובדים בארגונים, שכל יום מתאמנים בלפתח פתרונות יצירתיים. ופתאום יש אפילו מרכז ביפן ובאירופה, זה ממש נושא שאני חיה אותו 24/7. אמרתי, אני, שיש לי בעיה רפואית, בואו לא נקרא לה בעיה, אתגר רפואי, לא יודעת מה לעשות, אני לוקחת תרופות ולא מצליחה לשפר, לא מצליחה לרדת במשקל, והחלטתי שאני יוצאת למסע, ממש מסע של חקירה ובדיקה, ועד שאין לי תשובות, ועד שאני לא מצליחה לעשות משהו אחר, ולצאת מהבינוניות הזאת, אני לא עוצרת. ובמהלך המסע שלי, מצאתי כלים, שעזרו לי להוריד במשקל, לשפר את הבריאות שלי, כי אני לא רציתי לעשות דיאטה, המטרה שלי לא הייתה להוריד במשקל, המטרה שלי הייתה לשפר את הבריאות, להוריד במשקל זה חלק מזה, אבל זה לא הדבר היחידי, ואני הצלחתי סוף סוף להוריד 25 קילו, אחרי גיל 50, זה ממש לא פשוט, ולחזור למשקל של גיל 25, חזרתי לאחור, את המצב של הלב, לא יכולתי לתקן. המסתם שלי הוא פגוע, יש לו פגם מכני, אני לא יכולה לשנות אותו, אני לא יכולה לעשות איתו משהו אחר. אבל מה אני גיליתי? שגם אם אני לא יכולה לשנות או לשפר את האתגר הספציפי שיש לי, אם אני עושה צעדים, צעדים של אורח חיים בריא קוראים לזה, אני קצת פחות אוהבת את המושג הזה, כי הוא כבר נהיה כל כך פשוט, אבל זה בעצם מה שזה. אני יכולה לחולל ניסים. עכשיו, זה לא רק, המצב של הלב שלי לא השתנה, אבל אני, מזה שלא יכולתי ללכת 4 צעדים, התחלתי לרקוד זומבה. אתם יכולים לתאר את המה? אני חושבת שחלק מכם אולי מבינים קצת, אולי לחלק יש אתגר לבבי, מזה שהאדם לא יכול לנשום, לא יכול ללכת, פתאום הוא רוקד זומבה במצב כזה קשה, חברות בריאות שלי, שאף אחד לא כל כך מודע למה יש לי, כי אני אדם בריא, כולם רואים אותי כאדם בריא ונמרץ, ואני אגב כזאת, לא, אמרו לי, וואו, את רוקדת זומבה בגילנו, אנחנו לא יכולות, אמרתי להם, טוב, אני בריאה, אצלי זה משהו אחר, אם אני יום אחד לא יהיה בריאה, אני לא אוכל לרקוד. עד שיום אחד באו ואמרו לי, הגיע זמנך לניתוח, למרות, ואז שאלו אותי הקרדיולוגים, איך את מרגישה? אמרתי, אני מרגישה מצוין, למה הגיע זמני לניתוח? והם היו בהלם. את יודעת מה הם אמרו לי, דורית? תפסיקי לשקר. כי פתאום לא היה קשר בין איך שאני הרגשתי לבין המצב הבריאותי שלי. אני התרחקתי, התרחקתי מהם. כשאני אומרת התרחקתי, חשוב לי מאוד מאוד להגיד, לעולם לא החלטתי להפסיק לקחת כדורים או לקבל החלטות רפואיות בלעדי הרופאים שלי. אבל מה שאני עשיתי, אני מתעצבת. הגדלתי את הצוות, למדתי, הלכתי בעצמי ללמוד רפואה תזונתית. אני שיניתי את התזונה, שיניתי את הלכות חיי, הלכתי ללמוד התפתחות אישית, כי הבנתי שבלי התפתחות אישית, אנחנו לא יכולים לעבור מצב, כי כדי לשנות, אנחנו צריכים לשנות משהו בתוכנו. אנחנו צריכים לשאול מה בתוכי צריך להשתנות. ועברתי את הניתוח. אני אגב... איך היה הניתוח? כי אני הצלחתי לדחות אותו 8 שנים, שזה נס בפני עצמו. אבל הייתה לי תוכנית שיגיע, כי כבר כמעט הצליחו לפתח טיפול במה שיש לי בבעיה מסתמית, של מסתם המטרלי ללא ניתוח, בצנתור, שזה הרבה, הרבה, יותר, הרבה יותר קל, וכבר הצליחו, כבר הגעתי לזה. הגעתי לארץ המובטחת, אבל לא יכולתי להיכנס אליה. אמרו לי, המצב שלך יותר קשה, את ניתוח שני,
ועברתי ניתוח, ואני רוצה לספר לך ולמאזינים שלנו, שניתוח לב, זה שאני עברתי לפחות, עברתי טיול לגנום וחזרה, ועברתי אותו פעמיים, הגוף שלי, כמה שהניתוח הוא קשה, הגוף שלי לא אוהב ניתוחים, והוא לא סבל את זה. ואני באמת קיבלתי החלטה, בניתוח אני ראיתי כל כך הרבה אנשים שיש להם סוכרת ולחץ דם, הרי מי בא לניתוח לב? או אלה כמוני שבילדות התלבש להם איזה חיידק, או אלה שחיידק טורף, או אלה שאני לא יודעת מה, או כל אלה שיש להם לחץ דם, סוכרת, אפילו סוכרת, טרום סוכרת שאנשים לא מודעים לזה, ומחלות שקוראים להם מחלות רקע, ויום אחד הם מתפרצות, כולנו יודעים שאנחנו בסכנה, כל מי שיש לו לחץ דם, יודע שהוא בסכנה להתקף לב או לשבץ, אבל זה נמצא ברקע. אנחנו אומרים, לי זה לא יקרה, כי אף אחד לא מאמין שזה יקרה לו. ובבית חולים אני נפגשתי עם כל אלה שזה קרה להם, והייתה לי הרגשה מאוד קשה, כי זה מיותר. הבנתי שאי אפשר בלי. עכשיו תקשיבו, אני רוצה לעשות איתכם תחרות מסכנות, מי יותר קשה לו? לי יש... יש בעיה שאני לא יכולתי לשפר אותה, ויש לי הוכחה רפואית, אני, הרופא הכי מקסים שנתקלתי בו, היה דוקטור נאדר בוטו, אני רוצה להגיד עליו בכמה מילים, דוקטור נאדר בוטו הוא גם, הוא קרדיולוג בכיר מאוד ומצנתר ראשי, שהוא חושב הרבה מחוץ לקופסה, הוא פיתח תחום של רפואה, של רפואה אינטגרטיבית, כי הוא מאוד מאמין בגוף ונפש, וכשאני באתי לה, והוא אמר לי, שרי, אני לא יכול לעזור לך, לכל כך הרבה אנשים אני עוזר לך, אני לא יכול לעזור, כי יש לך בעיה מכנית, המצב בלב כבר הוא, זה התקלקל, הוא התקלקל בגלל המסתם, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, ואני רוצה שתקשיבו, הוא אמר לי, כי אני אומרת אותו גם לכם, הוא אמר לי, תשמעי, יש אנשים שאני מטפל בהם, יש לי כל כך הרבה מטופלים, שהמצב שלהם עשירית משלך, 1 חלקי 16 משלך, אוקיי? והם כל כך חולים שאני לא יכול להוציא מהם את המחלה. את אדם בריא, בנפשך, גם בגופך, כי הוא ראה את השינוי שעשיתי, והוא הבין אותו, הוא הבין את גודל הדבר שאני עשיתי, והוא אמר לי, כיוון שאי אפשר לעזור לך, תחי בבריאות מלאה לצד המצב. וואו, זה משפט גדול. תחיו בבריאות מלאה לצד המצב. קודם כל, כלי מספר אחת שאני נותנת במפגש הזה שלנו, אתם בריאים, אנחנו תכף נגדיר מחדש, מה זה לחץ דם? יש לי הגדרה אחרת, לא הגדרה של כולם, הרוצה החשקת, לא רוצה. יש לי הגדרה אחרת והיא הרבה יותר שמחה והרבה יותר נחמדה. אז זה קודם כל. דבר שני, דיברתי על בינוניות. הבינוניות שלי הייתה קודם, ותגידו לי אם אתם מכירים אותה, שאני הלכתי לקופת חולים ולרופאים שמטפלים בי, והייתי אצל טובי הרופאים בארץ, ואני הסתפקתי בטיפול תרופתי. דורית, זה לא מספיק. אני קיבלתי 10 מיליגרם של קרדילוק. את יודעת שאני הסתכלתי, רק אחרי שהתחלתי ללמוד והבנתי, אני ממש נבהלתי. מה זה לא סוכריה? אלה כדורים מתופעות לוואי מאוד מאוד קשות, והם בעצמם פוגעים בלב. ומה הייתה אחת התופעות הלוואי של הכדור הזה? השמנה. השמנה, כלומר, אני... שמנתי ולא הבנתי למה, ובגלל ששמנתי הרגשתי פחות טוב. ועוד דבר למדתי, למרות כל התירוצים, למרות שהכדור שלי מקשה עליי לרזות, ולמרות כל הדברים אני הצלחתי, ולמרות הגיל, ולמרות זה כן הצלחתי לרזות, כי אני נכנסתי לכזאת השתדלות. זה, את יודעת, אנשים מכירים את הסיפורים על האימא שהבן שלה, שלא יכלה לעלות על ההר, אבל פתאום בא נשר וחטף לה את הבן, והיא רצה. או מישהו שלא הצליח להרים מכונית, ופתאום מישהו נקלע מתחת למכונית והוא הרים אותו. סיפורים אמיתיים. כשיש לנו, למה מספיק? כוח רצון ואיזושהי משימה... אתגרית כרגע. מה אתגרית? והנה המשימה האתגרית שאני שמה לכם על השולחן. תחליטו שאתם יוצאים מלחץ הדם. תחליטו שלחץ הדם הוא לא שלכם לנצח, זה לא איזו עסקת חבילה שעשיתם עם אלוהים. אני רוצה להציע הגדרה אחרת. אני רוצה להציע הגדרה אחרת ללחץ דם. ואני הבאתי הנה פעמון, את יודעת? אני הבאתי פעמון זה שאנשים גם ישמעו בכל החושים ויזכרו.
הגדרה אחרת ללחץ דם. מי אליי? מי בא? אני קוראת לכולם לבוא. ואני שוב רוצה שאנשים יראו שהדברים האלה שאני אומרת שהם נשמעים, כאילו מה זה, תחיה בבריאות לצד המצב, תראו, הם משפיעים כל כך שהרפואה הקונבנציונלית לא הצליחה להכיל אותם. אני אומרת לך, הרופאים הסתכלו עליו, ויש רופא שעד היום שהוא רואה אותי, הוא צוחק, קרדיולוג בכיר מאוד, שהציל את חיי כמה פעמים, איש מקסים, מדהים, הוא צוחק עליי שאני אמרתי שהרגשתי טוב. ואגב, שהגעתי לבית חולים לניתוח, אני ראיתי אנשים אחרים שהגיעו במצבי שהם כבר לא יכלו לישון בלילות, הם לא יכלו לתפקד, הם הגיעו מוללים, ואני הגעתי צוחקת, שמחה, כאילו אני באה ממסיבה, אני מספרת לאנשים שרקדתי זום בהם, לא מאמינים לי, כי הכוח הזה... זה גם אופי, זה גם אופי, אני מכירה אותך כל כך הרבה שנים, ותמיד, האמת היא, לא ידעתי, ידעת להסתיר מאוד יפה שיש לך בעיה רפואית. עד עכשיו למעשה, עד התקופה האחרונה, שהתוודענו לזה שלמדת והתחלת לעבוד בתחום הזה, אז למעשה אף אחד לא יודע שיש לך משהו, תמיד היית מחייכת בחבורה, תמיד היית שמחה וטובת מראה וטובת לב, ואף אחד לא חושב לרגע שאת מתמודדת עם דבר שיותר קשה מכל מה שהתמודדת בכל הסביבה שמגיפה אותנו. יא דורית, עכשיו יש לי תמונות בעיניים כשאת אומרת את זה. כן, ממש, אף אחד לא חשוב. את אמרת שני דברים מבחינתי שמאוד חשובים. הדבר הראשון הוא שזה אמיתי. כלומר, אני באמת מתנהגת, זה לא שאני עשיתי הצגה ואני מתמודדת. ככה אני מתמודדת. ככה אני מתמודדת. ואני לא, באמת, אני לא מדברת על זה כי אני בריאה. אני אדם בריא. זאת הגישה, זאת הגישה. אמר לי, תחי בבריאות לצד המצב, למרות שאני כל החיים עושה את זה, אני הצלחתי לעשות את זה אז פי שלושה. כי היכולת הזאת להבין שאתה לא חולה כל הזמן. אני לא חולה כל החיים, אגב. זה מצב, צריך להתייחס לזה כמצב. אתה לא חושב, יש לי מחלת, אתגר לבבי, אני לא רוצה להגדיר את זה. ואני חי רגיל, אני חי בבריאות כמו כל אדם, אני בכלל לא סובלת, אוקיי, אז עברתי שני ניתוחים, עברתי טיול לגיהנום וחזרה, כי אני תמיד עושה הכל דרמטי, הכל יותר קשה, וגם אגב בבית חולים שעברתי, זה כל כך קשה, פי שלושה מכולם, כולם היו בטוחים, ראו אותי צוחקת, ורצה, ומקפצת, והולכת עם צינורות ביד, הולכת לי לטייל, ולא אכפת לי, אנשים ניגשו לשאול אותי, כולם ניגשו לשאול אותי, איך את עושה את זה? אמרתי, תגידו, השתגעתם, אתם לא רואים שמצבי קשה ממצבכם, והם לא ראו. כי באמת, זה הדבר הבא, שאת יודעת, את אמרת, ואחד הדברים שכולם אומרים, זה מה שיש לך, זה מה שיש לך, אמרתי, זה מה שיש לי, וזה הכוח שלי לתת לאחרים. את יודעת מה, כל מה שנדבר כאן היום, אני אגיד איזה תוספי תזונה טובים, ואיזה תזונה לאכול, ומה חשוב ללחץ דם, וכל הדברים האלה, ואני אגיד, אני אתן ידע טוב, כמה שנספיק. מה שחשוב לאנשים לקחת ממני, זה את האנרגיות שלי. כי כולכם, כולנו יודעים מה צריך לעשות. כל מי שמשתתף כאן, בהקלטה הזאת, ישמע אחר כך את ההקלטה, הוא מתמודד עם איזשהו אתגר אחרת, או הוא מתמודד או הוא מלווה מישהו שמתמודד, אחרת הוא לא היה בא. כל מי שבא הוא ברמה הרבה יותר מהממוצע. איך אני יודעת? מעבר לזה שאני קוסמת, אחרת הוא לא היה כאן. כי אנשים רגילים שהם מתחת לממוצע, הם יודעים הכל. הם לא צריכים, והדבר השני הם אומרים לי, תעזבי שטויות, יש לי רופא, אני לא הולכת ללמוד רפואה, אני לוקח כדור, והכל בסדר. אבל תגידו לי, מי מקבל התקף לב? לא כל האנשים שלוקחים כדורים. כאילו, הכדורים הם חשובים, הם עוזרים לנו לעבור את המכשול, אבל הם לא מרפאים אותנו. כולם יודעים את המשפטים האלה שאנחנו עובדים על הסימפטומים, ולא על הריפוי. על שורש הבעיה. אז בואי באמת ניכנס לתת לאלה שעכשיו צופים בנו, כמה כלים
שבאמת יעזרו להם, כי זה לא פשוט, גם אני מתמודדת עם לחץ דם, אז אני יודעת עד כמה זה לא פשוט, שזה שילוב גם של התזונה, וגם של פעילות גופנית, וגם של מניעת סטרס, ואנחנו נדבר היום גם על החשיבות של הנשימה, אבל בואי תתחיל, ניתן קצת... רוצה רק לפני שאני, אני אתן, אבל אני בעצם, מה שאני מנסה להגיד, שלפני שאני אומרת לאנשים, תאכלו סלק, תשתו מיץ רימונים, לפני שאני אומרת לאנשים, המסר שאני באתי לתת כאן מסר, באתי לבקש מאנשים, אתם לא תצאו מהמפגש הזה, תצאו עם הרבה טיפים, אבל לא תצאו כשאתם יודעים בהכל. עם מה תצאו? עם החלטה. אני לא רוצה יותר לחץ דם, ותכף אני רוצה לדבר על זה, ואני רוצה לספר לך רק לפני, שחלק מהסיבוב שלי, את יודעת שאני אפילו נסעתי ללונדון, לשמוע הרצאה של טוני רובינס. טוני רובינס, הרבה מכירים אותו, הוא מאמן על. הוא נראה כמו שחקן הוליווד, וזה לפעמים קצת מוריד ממנו, אבל הוא מאמן של נשיאים ושל מנהיגים. כן, אני מכירה גם מוקבת אחריו. כולם, את יודע, כל כך הרבה עוסקים ב-NLP, הבן אדם המוכשר הזה מה-NLP עשה מיליארדים. כל סדנה שלו, מפגש קטן, זה 10,000 איש. אני נסעתי ללונדון, יש לו שם סדנה של התפתחות אישית. יום שלם הוא מקדיש לבריאות, יום שלם. ואני רוצה, אני כתבתי אפילו מה הוא אומר. הוא אומר שעל מנת להצליח, אנחנו צריכים לתחזק גוף חזק, חיוני, אנרגטי, בריא, בלחץ דם מאוזן, שיוכל לשאת ולשמור עלינו באנרגיות גבוהות. גוף כבד ועייף עם לחץ דם גבוה, מתקשה לעשות את זה. שימו לב, זה כמו ברור, ארגון הבריאות הבינלאומי. ברור, שרי, אם אנחנו לא מרגישים לא חולה. שרי, אם אנחנו לא מרגישים טוב, איך אנחנו יכולים לעשות התפתחות אישית? אין מצב. כאילו אם הגוף שלנו... דורית, איפה בדיוק. אם אנחנו לא נעשה התפתחות אישית, ולא נשנה בנו משהו בתוכנו, איך אנחנו נעשה שינוי? איך אנשים יבואו ויבחרו בתזונה בריאה להם, כאשר הם לא למדו לשאול את עצמם שאלות? את יודעת שקודם כל, קודם כל לחץ דם הוא לא רק תזונה, הוא קודם כל, אנחנו יודעים, הוא סטרס, הוא מצב נפשי, הוא מצב אישי. את יודעת, לפעמים, אני אומרת לך, דוקטור נדר בוטו, כשאני באתי אליו, את יודעת מה השאלה הראשונה שהוא שאל אותי? איך היחסים שלך עם בעלך? אני? מה זה נקרא? כאילו, זאת הבימה פתמי, ממתי? תגידי לי, אף פעם לא שאל אותי הרופא דבר כזה. איזה רופא בחיים שאל אתכם? מה שלומכם? שאלה כזאת. והוא אמר לי, את יודעת מה? לפני הכל, הרווחה האישית שלנו, הדברים הקטנים של היום יום, היחסים שלנו עם בני הזוג שלנו, השמחה שיש לנו, המימוש העצמי שיש לנו, זה הדבר הכי חשוב, זה קודם כל, ואם זה לא יהיה, אנחנו לא נתחיל בכלל שום דבר. את מכירה, דורית, את בטח רואה אצלך מלא אנשים, שהם עושים כל מה שצריך, והם לא, ואז מה אומרים להם הרופאים? הם לא מצליחים, מה אומרים להם? יש לכם לחץ דם? עקשני. יש לכם לחץ דם עקשן. אז קודם כל זה יכול להיות, שיש איזשהו אחוז של אנשים שהם לא יכולים לטפל בלחץ הדם, ובהחלט, אני חייבת להגיד עם כל ההתלהבות שלי, שצריך סבלנות. אגב, גם לסבלנות צריך התפתחות. אתם הולכים למסע של כל החיים, זה לא מסע של חודש או שנה, לכל החיים. אז ייקח לכם, לאחד ייקח חודש, לאחד ייקח חודשיים, לאחד ייקח שלושה, לאחד חצי שנה, לאחד שנה. אז מה? העיקר להגיע למטרה. אבל בדרך כבר תרגישו טוב. כבר אחרי שבועיים תרגישו יותר טוב. תורידו את כל הנוזלים מהגוף. תורידו את הדברים. אני רוצה לדבר על גיל. מה אומרים על גיל? הרבה אנשים אומרים, אוקיי, אני מתחילה לתת את הטיפים בעצם. אנשים אומרים, אוקיי, יש לי לחץ דם בגלל הגיל. ואז הוא מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, ואומר, זה לא בעיה, כי לכולם יש, לי ולאחי ולאחותי ולגיסתי ולגיסי ולשכן שלי ולזה, ואז אנשים אומרים, אוקיי, אני בחברה טובה ונרגעים, כולם יש, כולם לוקחים כדורים, הכל בסדר, החיים יפים, מותר ליהנות, במקרה הזה לא, כי
את יודעת, איך קוראים לו, כאילו בחשיבה יצירתית, תמיד היינו אומרים, את המשפט של פורד, שאמר, אם אתה מאמין שאתה יכול, ואם אתה מאמין שאתה לא יכול, בשני המקרים אתה צודק. אם אתם מאמינים ש, שגיל, שאין ברירה וזה תורשתי, וזה, ו, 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 וזה כולם, וזה עניין של גיל, אתם לא תצליחו להוריד את לחץ הדם, ואני מאמינה לכם. אם אתם תגידו, אני אעשה הכל, אבל הכל, אני גם מאמינה לכם. לחץ הדם לא תלוי בגיל, הוא תלוי, יש, יכול להיות שיש כמה סיבות במקביל, כמו איבוד גמישות של כלי הדם, הסתיידות של הארוכים, שקורית עם הגיל. אבל לחץ הדם שלנו תלוי בניקיון הארוכים, בגמישות שלהם, בסמיכות הדם, ולא בגיל. שרי, שרי, פה יש, צריך להבדיל בין שני דברים שונים. יש מושג שנקרא גיל כרונולוגי, זה הגיל האמיתי שלנו, שנספר מרגע הולדתנו, לבין הגיל הביולוגי, שזה הגיל או המצב של האיברים הפנימיים שלנו, כולל העורקים. האמת היא שככל שאנחנו מתבגרים, התהליך הטבעי זה שהעורקים באמת נהיים יותר קשיחים. זה אין מה לעשות, זה בא עם הגיל, אבל אנחנו יכולים לעכב את זה, ואנחנו אפילו יכולים להחזיר את זה קצת אחורה. אני מבסוטית שאת אומרת את זה, אני פשוט, את כאילו באת אליי להגיד לי את זה. תודה רבה שאמרת את זה, כי זה מה שרובם אומרים, ואני מקשיבה לרופאים ולמומחים ולמטפלים בכל העולם, הרבה מהם אומרים את זה. אחד האנשים שאני עוקבת אחריו ואני מאוד מעריכה אותו, באיש מאוד מאוד מיוחד וגם שנוי במחלוקת וגם מוביל ומנהיג, זה דוקטור מייקל גרגר, שהוא רופא מוביל דעה בעולם, מומחה לתזונה קלינית. הוא כתב ספר חביב ביותר, עם שם חביב ביותר, שהוא רב מחר עולמי. אגב, כולם, כאילו רוב האנשים שעוסקים ברפואה, ובמיוחד ברפואה טבעית, יושבים ומחכים, כל חודש הוא מוציא איזה וידאו, איזה סרטון שבו הוא אומר את דעתו על הדברים, והוא מאוד מאוד נחשב, אנשים מצטטים אותו ומקשיבים לו. והספר שהוא כתב הוא, איך לא למות. אני ראיתי, איך שראיתי את הספר הזה, קניתי אותו. האמת היא אפילו, אתם יודעים מה? קיבלתי אותו מתנה מהחתן שלי. אין לי מושג מה זה אומר, אבל הוא ראה שאני כל כך אוהבת את התחום, שזה מה שהוא החליט לקנות לי. והוא אומר משהו נורא יפה, שמתייחס, שעונה בדיוק למה שאת אומרת, כי את צודקת במה שאת אומרת, נכון? לא, קודם כל זה נכון, כי זה המצב. מה שאת אומרת הוא המצב. אבל הוא מסוג האנשים שמאוד מאוד בודקים את הדברים, ואוהבים להגיד דברים אחרים. והוא אמר שאם הגיל לחץ הדם שלנו נוטה לעלות, וזאת עובדה, שגרמה כן. רבים, כולל רופאים, להאמין שיתר לחץ דם הוא כמו קמטים ושיער חצבה. הוא אומר, זה תהליך של התבגרות, וככה רוב הרופאים חושבים. והוא אומר, אבל אנחנו יודעים 100 שנה שזה לא נכון. הוא מספר בספר שלו על משהו, כשאני שמעתי את זה, אני נפלתי, כשקראתי את זה. הוא מספר על מחקר שהיה בקניה, יותר מ-1,000 תושבים עברו מחקר כזה, לקחו בשנות ה-20 של המאה ה-20, זה לא משהו חדש, מדדו לחץ דם, לא ל-1,000 אלא, כן, על 1,000 תושבים, לקחו אבל 100 תושבים של קניה, אל מול אוכלוסייה מערבית, תושבים של קניה, ותושבים של אוכלוסייה מערבית, וביקשו מהם לאכול כל אחד שיוכל את האוכל שלו, אוכלוסייה מערבית אכלה את האוכל שלהם, אני מניחה שזו הייתה אוכלוסייה בארצות הברית, כל התפריט המערבי שאנחנו מכירים, ואנחנו גם אוכלים, והקניינטים אכלו את התפריט שלהם, שהוא בעצם תפריט, שהוא אגב דל נטרן, הוא מבוסס על מזונות צמחיים מלאים, כמו קטניות, גנים מלאים, פירות, ירקות, הרבה עלים בצבע ירוק כהה. עד גיל 40, גם הקניינטים וגם האירופאים, היו עם לחץ דם פחות או יותר בסדר, זה בהחלט מוכיח את הטענה שלך, הם היו 125 עד 80, שזה בסדר גמור, שזה היו רוב האנשים, זה היה לפני הרבה שנים, אז כך שהיום לחץ הדם של כל האוכלוסייה זז קצת למעלה. אבל ככל שתושבי המערב התבגרו,
לחץ הדם שלהם התחיל לעבוד, לעבור את זה של הקנייתים. כאילו פתאום נהיה פער גדול בין אנשים של קניה, שגרים בקניה, אפריקאים, לבין האנשים שאוכלים תזונה אירופאית וגרים באירופה. בגיל 60, האירופאים שאוכלים את התזונה האירופאית, הממוצע שלהם חצה את 149 על 90. זאת אומרת, כבר היו בלחץ דם גבוה. לחץ הדם של הקנייתי, את יודעת כמה הוא היה? הוא השתפר, הוא השתפר ל-110 על 70, הוא לא נשאר אותו דבר, זה בכלל היה נתון מדהים, זה הפתיע, אני נפלתי כשאני... ומה הוא חושב שהסיבה? מעל גיל 60, זה חדשות טובות לנו, והוא אומר, דוקטור גרגר, שזה אופייני לאנשים שאוכלים תזונה צמחית ומנהלים אורח חיים בריא. הוא אגב בעד תזונה צמחית, תכף אנחנו נדבר על סוגי תזונה, הוא בעד תזונה צמחית לעומת תזונה קטוגנית ופלאו, כי יש, באמת יש מגוון גדול מאוד, הוא בעד תזונה צמחית, והוא אומר שאנשים עם תזונה צמחית מנהלים אורח חיים בריא, הוא אומר שגם במשך שנתיים הם בדקו את האשפוז בבתי חולים בקניה, הוא אומר לא נמצא מקרה של לחץ דם וטרשת עורקים, לכן הוא אומר, הוא קובע נחרצות דוקטור גרגר, של לחץ דם הוא עניין של בחירה, אני מצטטת מה הוא אומר, זה עוד תזונה מערבית שמפוצצת לנו את העורקים, או שאנחנו יכולים להוריד את הלחץ. כל מה שנדרש מאיתנו הוא מזלג. זה מה שהוא אומר, והוא איש, אגב, הוא איש באמת נורא נורא רציני מצד אחד, ועם המון חוש הומור מצד שני, ואני חושבת שהסיפור הזה נותן המון המון כוח, כי אנחנו, אנחנו חיים בחברה מערבית, עם תזונה מערבית, ואנחנו לא אשמים, קודם כל אנחנו לא אשמים, זאת אומרת, כל הזמן באים אלינו בטענות, שלחץ הדם שלנו עולה, שיש לנו קולסטרול, שאנחנו משמינים, שאנחנו יש לנו קרס, שיש לנו זה, בואו נרגיע קודם כל, אנחנו לא אשמים, מי שאשם זה הם, אני שתמיד אומרת, קחו 100% אחריות, אני אומרת קודם כל, זה עולם בלתי אפשרי, זה מזון תעשייתי, מעובד, שגורם לנו לתחלואה, והוא אחת הסיבות העיקריות ללחץ דם. אתם יכולים לא לשים מלח באוכל שלכם כמה שאתם רוצים, זה בדיחה מצחיקה כמעט. אני אתגלגל מצחוק אם תספרו לי את זה. אם אתם אוכלים אוכל, מה זה אוכל תעשייתי מעובד? זה כל מה שייצרו בבית חרושת, שלא נוצר בבית חרושת, במפעל של אלוהים, כמו פירות, ירקות, קטניות, מה עוד טבעי, אגוזים, שקדים, אגב, גם מוצרי בשר שיש עליהם מחלוקת, גם בהם יש תעשייתי מעובד, כמו נקניקיות, ובשר מעובד שמעבר לכמויות המלח שהם מכילים, הם גם נחשבים למסרטנים, איגוד הבריאות העולמי הכריז עליהם כעל מסרטנים. אם מישהו רוצה, כלומר, עכשיו נורא קשה, לא לאכול, מסעדות, מה הקטע שלהם? מה הקטע? ולמה אנחנו לא אשמים? כי רוב המזון, אני לא רוצה להגיד כולו, כי לא בדקתי את כולו, ברוב המזון התעשייתי מפוצצים אותו בנטרן. מלח. שזה מלח פשוט. אין לכם איך... מלח וסוכר. ובסוכר בפרוקטוז, שזה סיפור בפני עצמו, ב-85%, אם לא מינימום 85%, מפוצץ בסוכר ובפרוקטוז. אם אתם קונים, את יודעת, אני נשברתי לפני כמה זמן, שכבר שמעתי שאפילו במסעדות, שמגישים חביתות, חביתה תמימה, אתה אומר, אני לא אוכל לחם, אני לא אוכל זה, אני רוצה חביתה. שמעודדת גם. למה אתם שמים סוכר בביצים? אלה מלח, אבל למה סוכר? ואגב, גם סוכר גורם, הוא אחד הגורמים, הפרוקטוז הוא אחד הגורמים ללחץ דם. הוא גורם ל... תסמונת המטאבולית, והוא גורם לבעיה של האינסולין, והוא גורם לסוכרת, והכל ביחד, הם חברים, הם כולם סט, הם חברים, וכל אחד מביא, כל אחד מביא את החבר שלו, זה סט חברים, אני בטוחה שהרבה שיש להם כאן לחץ דם, הם לא לבד, הוא אוהב חברים, הוא אוהב סוכרת, טרשת עורקים, כל החבר'ה האלה. כל התסמונת המטאבולית. והגיל, כי זה באמת נורא ריגש אותי, הקטע הזה, של ההבנה הזאת, של בואו נע, זה לא חייב להיות. מה אנחנו עושים עם, עם האוכל המתועס הזה, אני תכף אגיד, אבל קודם כל, בואו נגדיר לנו. אני אפילו ישבתי ורשמתי, רשמתי כמו, כמו הגדה של פסח. אם ככה וככה דיינו, ואם ככה וככה דיינו, כאילו,
אם נפסיק להיות פריירים של חברות המזון, ונתחיל לאכול אוכל טבעי, אם נגיד להם די, הגוף שלי הוא לא פח זבל, רק זה דורית, אנחנו לא צריכים שום עצות, רק זה חלק מהאנשים ירד להם לחץ אדם לגמרי, בגלל לעשות כלום. אם אנחנו נבטל את המנוי לאוכל תעשייתי, מעובד, מפוצץ במלח, סוכר, בשרים מעובדים, בורקסים, חטיפים, אבקות מרק, אבקות מרק, אנשים מכורים לאבקות מרק, נכון, צריך גמילה, גם אני נגמלתי, מפוצץ בסוכר, בסוכר שמעלה לנו את לחץ הדם, פופקורן בקולנוע, מפוצץ, אם אתם כבר לא יכולים להתאפק, תביאו מהבית, מותר היום, אם נהיה יצירתיים ונמצא דרך קלה, להכין אוכל ביתי, אין ברירה, אז אנשים אומרים לי, לא, אני אוכל ביתי, לא רוצה, אני רוצה אוכל, ואחד הדברים שאני מלמדת בחשיבה יצירתית, לא להגיד לא, לא להגיד אי אפשר, הרי השם שלי הוא, זה אפשרי, זה אפשרי, הכל אפשרי, במקום להגיד לא, בואו נחשוב, אוכל ביתי, זה לא להכין לילדים שניצלים, אנחנו כבר, רובנו בגיל שכבר גמרנו את זה, זה באמת לאהוב את עצמנו, ואם את, אם לא טוב, תבקשי מהעובדת שלך שתכין, תבקשי מהשכנה שלך, היא תכין לך דבר אחד, תכין לה משהו אחר, תרתמי את בן זוגך או את בת זוגך אם יש לכם, תעשו אלף ואחד דברים. יש עכשיו תעשייה, יש עכשיו רשת די ענפה של מבשלים בבית, וחלקם מבשלים בכל מיני סוגים שונים של טבעוני, צמחוני, וגם לבעיות, לסכרת, אנשים, בחצה. דורית, אנשים התחלו. יש היום, היום יש התחלה של פריחה בקטע הזה של יש התחלה של פריחה. יש התחלה, וכשאנחנו מדברים על צמיחה אישית ולמה צריך, כי צמיחה אישית אתה לא אומר לא אי אפשר, אתה לא אומר אני לא יכול, אלא אתה אומר אוקיי, אני, העיקרון שלי הוא שאני לא רוצה לעמוד שעות במטבח, אז תלמד להכין אוכל קל, תלמד להכין ולהקפיא, תלמד לבקש מאחרים, תלמד אלף ואחד דברים, תמצא פתרונות שהם יעזרו לך, אבל זה דבר נורא חשוב, יש דבר, אם נסיר מדדי דלקת, דלקת בגוף, הרבה אנשים בכלל לא מודעים לזה, אבל אם אתם עם משקל עודף, עם עייפות גדולה, עם לחץ דם, עם תסמונת מטאבולית של סוכרת וכל הדברים האלה, עם מצב לבבי פחות טוב, עם הרבה הרבה צרות וקשיים, ויש פתאום צץ לכם קרון ופתאום דלקת ופתאום כל מיני, רוב הסיכויים שהגוף שלכם נמצא בדלקת כרונית, במצב דלקתי, וזה מצב שאסור להיות בו, אתם יכולים לרשום במרכאות, לבקש מהרופא שלכם, אם אתם באמת מרגישים ככה, לבקש את לעשות בדיקת ירפי, נכון, ירפי שזה חלבון, שבודקים חלבון, שבודק את הדלקתיות בגוף, וכל מה שאתם תעשו, שאתם תורידו מוצרים דלקתיים שזה סוכר, אתם לא תאמינו, רוב המחלות זה אותו דבר, אני אחזור על עצמי כאן שוב ושוב ושוב, זה גם הוריד דלקתיות, ודלקתיות היא אחד הגורמים העיקריים ללחץ דם, כמה יודעים את זה, כמה מסתכלים על הגוף שלהם כעל דלקת או לא דלקת, אם אתם תתאמנו יותר ותשבו פחות, אז יש הרבה אנשים שהיום הבינו, והם כבר מתאמנים, והולכים לספורט, ועושים הליכה, אגב לא צריך להשתגע אפילו, מספיק לעשות הליכה, ויש עוד דבר שאנחנו לא ניכנס אליו עכשיו, הנושא של שמירה על מסת שריר, ופיתוח מסת שריר, במיוחד אם אתם בתהליך החלמה, אז רק תרשמו לכם שצריך את זה. אחד הדברים הרעות החולות של היום היא היושבנות. חלק שנמצאים בעבודה ויושבים שעות, וחלק שהם לא נמצאים בעבודה, אבל הם יושבים בסדרות אלף שעות, ותמיד עם איזה משהו לאכול וכולי. וזה אחד הדברים שאנחנו חייבים לקטוע ולהפסיק, ואפילו אם יהיה לנו זמן אני אדבר, כי אני יכולה אפילו כבר עכשיו לתת איזשהו טיפ, שגם אם אתם הולכים, אז אמרנו הולכים כל יום בבוקר, חצי שעה, שעה, אם אתם עושים התעמלות במקום שלוש פעמים, תעשו המון דברים, אתם באים למקום, תעלו במדרגות. הרבה הרבה דברים לעשות ספורט שהוא טבעי שאתם עושים אותו. אחד הדברים, אם אתם רואים סדרה, ואתם יושבים בבינג' ואתם רואים אותה שעות צופים בה, אם אתם במשרד יושבים שעות, כל שעה תקומו דקה ו-40. דקה 40, מחקר גדול שעשו. דקה 40 לכל שעה שווה יותר מאשר הליכה של 30 דקות בבוקר. מבחינת הסוכר אגב. מבחינת רמות הסוכר.
ואם עושים את שניהם, כמובן שטובים השניים מן האחד, אבל כל שעה, בקיצור, לא צריך להיות, כל שעה לקום, לעשות איזושהי הליכה מהירה, או לעלות מהר במדרגות ולחזור לשבת. זה ממש מציל חיים. מבחינת לחץ הדם, המון פעמים כשאנשים אומרים, אני לא מצליח, יש לי לחץ דם עקשן, תראו, אני מראה לכם כמה דברים יש לעשות, כמה אפשר לעשות. אנחנו דיברנו על לאכול, אחד הדברים שאני פיתחתי, שאני אומרת לאנשים, תאכלו גורמה, תאכלו גורמה, אל תאכלו ג'אנק, תתחילו לחשוב, אל תתחילו לחשוב, יא, אני אוכל דיאטה וזה, תכף אני אדבר, אלא תעברו לאוכל גורמה, ועם הגיל שלכם, הוא לא גורם לכם את ההתקפים ואת השבץ לב, מה שגורם לכם, זה שאתם סתומים. לא, אני לא מקללת סתומים, הכוונה היא, אם אנחנו לא נהיה סתומים, לא נאכל ג'אנק, לא נאכל שומן טרנס, לא נאכל את הדברים האלה, הרוקים שלנו יהיו פתוחים, אנחנו נהיה פתוחים, אנחנו אולי נהיה כמו הקנייתים, כי בעצם אנשים שחיים ככה, ישנם הרבה מקומות בעולם, את גם בטח שמעת על המקומות שקוראים להם האזורים הכחולים. נכון. אנשים, זה אפשרי. ואני רוצה, אפרופו האזורים הכחולים, קראתי לפני כמה זמן איזשהו מחקר לגבי גברים. הרבה מאוד גברים יש להם לחץ דם, ונשים מתחילות יותר בגיל 55. למרות שיש להם גם, אבל גברים סובלים מזה קצת יותר. וגם, וגברים שעוברים לאורח חיים בריא, הם יכולים להשוות את הגיל שלהם גם לנשים, וגם להיות יותר בריאים, וגם לחיות בהרבה פחות סכנות, זה ממש מוכח מחקרי, וגם פיזית, בשטח, מי שבאמת שומר על עצמו. אז אוקיי, אנחנו רוצים לעבור לסדרת טיפים הבאה, שהיא מדברת על תזונה. אז כמו שאמרתי לכם, תזונה זה גישה. אם מישהו יהיה לו שלו תפריט, מה הבעיה בתפריט? הבעיה שאתה אומר, יש לי תפריט, קיבלתי תפריט, אני שונא אותו, אני שונא את מה שקיבלתי, מתי הוא כבר ייגמר שאני אוכל לאכול כמו שאוכלים אנשים נורמליים? אני חושבת שאנשים, מה שהם צריכים, זה לאכול אוכל, להגיד, תעזבו, להפסיק לחשוב מחר דיאטה, להיום בריאות, להסתכל על הבריאות. כל המילים האלה הן מילים יפות, ומכניסות אנשים לדיכאון. כי אנשים אומרים, וואו, אני רוצה לחיות, תנו לי לחיות, תנו לי לשמוח, מה אתה בא אליי עכשיו עם בריאות? ואם אתם זוכרים את כל המסע שסיפרתי לכם שעשיתי, והצלחתי להוריד את המינון התרופתי מ-10 מיליגרם ל-2.5 מיליגרם, אחד הדברים שהיו לי קשים, זה שאני אוהבת לאכול. אני מאוד אוהבת לאכול. ואני לא אדם שאוהב לוותר, אני לא אדם שיודע לוותר, אחד הדברים שאני מצאתי, וזה באמת אחד הכלים, זה באמת בכלים יצירתיים, שקודם כל, חשוב יותר המה, האיך, מאשר המה. יש כמה כלים שאם אנחנו נאמץ אותם, יהיה לנו הרבה יותר קל, ואנחנו לא נשקיע מאמץ. חשוב מאוד, וזה כלי של התפתחות אישית, בקלות וללא מאמץ. חוק המאמץ המזרי. אם אתם צריכים נורא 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 להתאמץ, אז יש שניים. אם זה לתקופה קרובה שאני אומרת, אוקיי, אנחנו עושים מאמץ מרוכז, כדי שזה יכול, לתקופה זמנית, כדי להוריד את לחץ הדם, מצוין. אני קוראת איזה השתדלות אפילו, שזה גם מושג של הכוח מהדעת. אבל לכל החיים, זה חייב להיות במאמץ מזרי, זה חייב להיות בכיף. ולכן הכלי הראשון שאני רוצה לתת בנושא של תזונה, הוא שפע. אני אפילו שדורית שלחתי לך תמונה, שאם את יכולה להראות אותה, ואם זה עושה בלגן, אז לא. איך אני אוהבת? מה הפתרון שלי לזה שאני אוהבת לאכול, ואני אוהבת לאכול טוב, ואני לא רוצה לוותר? קודם כל, אני רוצה להגיד לכם מה להוסיף. ואני הולכת לקניות, אני לא קונה קצת ירקות, קצת פירות, קצת זה. שיניתי לגמרי את הגישה שלי. מה שאני עושה, אני הולכת וקונה כמה ארגזים. אני הולכת למרכז גדול של פירות וירקות, ואני קונה ארגזים. רק רגע, אנחנו בשידור חי, ופתאום יש למטה טלפון מצלצל, אבירם? פתאום הגיע טלפון, נשאר פה ומצלצל.
אז את קונה ארגזים. ארגזים של ירקות, פירות. אני לא קונה, זה, אני קונה ארגזים של פירות וירקות. ממש ארגזים של כמויות. אני ממלא את הבית, את השולחן של הפינת אוכל, את המקרר, את פותחת מקרר, את רואה קודם כל פירות, שיהיה לי מה לאכול את כל הפירות, את המגוון. אנשים נכנסים הביתה, חוטפים שוק. אני ממלא את המקרר בירוקים, ותכף אני אדבר על זה. כל מילה שאני אומרת כאן, זה תרופות, בלי תופעות. תופעות לוואי. אני ממלא את המקרר ב... במה עוד? בדברים לבשל. בכל משפחת המצליבים, כרוביות וברוקולי וחצילים, כל הדברים. יש לי שפע בבית, גם ממה לבשל, גם לעשות. ומה שמתי לב? זה לא קורה רק לי. אם אני שולחת אפילו לילדים שלי, התחלתי לעשות ניסוי. אתם יודעים, ילדים לא תמיד חושבים כמונו, וכשהם עדיין צעירים, הם לא... כשאני שולחת להם שני ארגזים או שלושה ארגזים של פירות וירקות, הם כל פעם שולחים, הם נורא כל כך אסירי תודה ושמחים, והם שולחים לי תמונות איך הם מבשלים מאכלים מפירות וירקות, וכמה פירות וירקות הם אוכלים, כמה סלטים הם עושים, כמה זה, זה משפיע על כולם, גם מי שלא רוצה. אז מי שרוצה, בוודאות. עכשיו, כשאני אומרת את זה, באומרי את זה, להכניס שפע הביתה. קודם כל, זה הרגשה של שפע. את יודעת, דורית, הפסקתי ללכת לסופר. אני הולכת למרכז קניות גדול, או מרכז קניות של פירות וירקות אורגניים שיש היום, או אצל חקלאים, שהכל כל כך טרי, ואני קונה כל כך הרבה, וזה אף פעם לא מתקלקל, זה מחזיק לי מעמד לפחות שבוע, שבועיים, אני הולכת כמה שאני יכולה, ואני הולכת לבטבע, או לחנות תבלינים, ואני קונה אגוזים, שקדים, ופיצוחים, ופיצוחים לא כלואים, ולא כלואים, כן. ואני, ובחמישה צבעים מינימום, ואלה המינרלים עכשיו, הצבעים הקיים שאני קונה, מה עוד אני קונה? אני קונה פירות יער, פירות יער קפואים. עכשיו, למה זה חשוב ולמה אני מדגישה את הירוקים הקיים ואת הפירות יער? כי בכולם יש תרופות, לא ריד לחץ דם, אני אעבור ממש מהר לפי הרשימה שהכנתי. הצבעים הירוקים, הסגולים והאדומים, יש בהם חומרי ריפוי. יש חומר שנקרא רזוורטרול. שהוא חומר שממש מרפא לחץ דם, יש בו נוגדי חמצון, וכל מה שאני אומרת לחץ דם, אגב, זה לחץ דם וחבורתו. כל החבורה שאנחנו מקבלים כסט תכשיטים, אם הגענו לגיל 60, שבא נציג המדינה, לוחץ לנו את היד, אומר, הגעתם לגיל 60, קבלו סט תכשיטים, לחץ דם, סוכרת, כולסטרול, טרשת עורקים, כל הדברים האלה, לוחצים לנו את היד, כל זה, עד כל מה שאני אומרת עכשיו שהוא טוב, ויש בו נוגדי חמצון, זה בשביל כל החבורה. אז אמרנו ככה, עלים ירוקים, עלי רוקט, רוב רב, מי שיודע מה זה, כל העלים הירוקים שאתם רואים, זה לא סתם, אתם ממש תכניסו אותם, תעשו שקים, אם אתם עושים שקים, ההצדקה לעשות שקים, היא לאכול, היא לשים בהם ירוקים, שהם גם מנקים את הגוף, מרעלים, וזה חשוב לנו מאוד, ומאפשרים לנו להגיע לריפוי שאנחנו רוצים. פירות יער הם מאוד מאוד בריאים, במיוחד אלה עם הצבעים הקהים. כל מה שאתם רואים, צבע כהה, תדעו שהוא טוב, תגידו לו, תפסו אותו באוזן, תקנו אותו, תגידו, הוא טוב לי. אפילו שוקולד 90%, או קקאו 90%, קקאו איכותי, יש בו את הרזרבטול, שהוא טוב ללחץ דם, אז אם אתם תקנו 90%, שיש בו פחות סוכר, שתי קוביות ליום, אנחנו יכולים לפעמים להתפנק, וגם להבריא. יש בו אגב גם אנטי-אייג'ינג. אלה דברים שהם ממש בריאים. סלק, מיץ סלק, הוא ממש תרופה. תעשו לכם מיץ סלק. אגב, כל מה שאני אומרת, יש אנשים שלא יכולים. תבדקו, אתם כבר בטח יודעים מי שכן יכול, מי שלא יכול. נשים בהיריון, נשים מניקות, מי שלוקח תרופות כאלה ואחרות, נניח ירוקים, מי שלוקח קומדין. אז הוא לא מוגבל בירוקים, אבל יש לו אישו עם ירוקים, הוא צריך לבדוק עם הרופא המטפל, כלומר, תהיו אחראים, תקבלו אחריות. אני רק נותנת, ושום דבר הוא כמובן לא המלצה רפואית, ואף אחד לא מפסיק תרופות. כשאני אומרת, הפירות והירקות הן תרופות, אתם לא מפסיקים תרופות. מה אתם עושים? אתם כל יום מודדים לחץ דם, כאשר אתם מתחילים לאכול בריא,
ואתם רואים אם לחץ הדם מתחיל לרדת, אתם הולכים לרופא, ואתם הרבה יותר בקשר עם הרופא, כדי שיבדוק לכם את לחץ הדם שירד. אז אמרנו סלק, מצרימונים, מה אמרנו? שיש בו כל כך הרבה יתרונות, כל כך הרבה תרופות, הוא ממש תרופה לאנטי-דלקתיות, הוא ידוע כאנטי-דלקתי, ללחץ דם גבוה, לקולסטרול, לרמות סוכר ואחרים, 50 מיליליטר מיץ רימונים ליום, ממש גורם להוריד את לחץ הדם, אפשר להרבב אותו עם מיץ סלק, עם מיץ גזר, עם תפוח, הוא ממש עמדת כוח נוגדת חמצון. שורש קורקום, דיברנו על דלקת, כולנו יודעים שקורקום, יש בו חומר שנקרא קורקומין, שהוא נלחם בדלקת, יש בו גם נוגדי חמצון, ללחץ דם וחבורתו, יש אנשים שלוקחים אותו כתוסף, אבל קודם כל אני לא נותנת לכם כאן תוספים, כדי לקבל תוספים צריך המלצה מיש מקצוע, אל תלכו סתם ותקנו, אבל שתדעו שיש תוסף שיש בו קורקומין, שהוא גם עוזר, הוא תוסף טבעי לדלקתיות, ומי שלא רוצה, כי הרי יש על זה דעות לכאן ולכאן, יקנה שורש קורקומין, וירסק לעצמו על האוכל, ישים, יוכל, זה מאוד חשוב. עוד מעט עונת האבטיח כבר התחילה. באבטיח הרבה אומרים, יש רק מים וסוכר, ואומרים וטועים. באבטיח יש יותר ליקופן מאשר יש בעגבנייה. וגם ליקופן הוא נוגד חמצון, ונוגד דלקת חזק מאוד, והוא מאוד בריא. וגם בחלק הלבן שלו יש ציטרולין, שהוא מומר לארגינין, שהוא עוזר, בעל יתרונות ללב ולכלי הדם, כך שהבטיח, הבטיח הוא גם יכול להפחית לחץ דם שום, שכולנו מכירים את האליצין וכולי, והוא גם, הוא מפחית לחץ דם על ידי זה שהוא פותח את כלי הדם, ומפחית את התנגדות כלי הדם ההיקפיים, ואנחנו הרי אמרנו, שביכולתנו לשלוט על כל הדברים האלה, זה לא רק עניין של גיל, אנחנו צריכים לקחת אחריות, ואם אנחנו ברשימה, כל הדברים האלה שאני אומרת לכם, אני לא מצפה שתזכרו הכל, אתם יכולים לרשום, אתם יכולים לשמוע עוד פעם, כשאתם הולכים לקנות ירקות, שימו עליהם את הדגש, שימו דגש של תה ירוק שאתם עושים, עוד דברים שאתם יכולים לקנות בבית הטבע, זה זירי פשטן, 3 כפות של זירי פשטן מורידות לחץ דם, זירי סלרי, מאוד מאוד בעדינות וצריך קצת לדעת איך, עכשיו, אני נתתי לכם שמות של מאכלים שתוסיפו לרשימה, שם ירקות, מה יש בהם? אמרתי לכם, אני רוצה להתייחס, כשאני מתייחס לפירות וירקות, אני רוצה להתייחס לאחד הנושאים המרכזיים ביותר בנושא לחץ הדם, והוא הנושא של המלח. תמיד כשמדברים על לחץ דם, אומרים לאנשים, תורידו, תורידו מלח, תורידו זה, וזה מאוד מאוד שטחי. וגם כאן יש דעות שונות, ואני תכף אציג אותן, ככל שהזמן יאפשר לנו. אבל המשחק אצלנו בגוף, חשוב שתדעו בתא, הוא בין הטרן לאשלגן. זה המשחק שיש. אחד על חשבון השני. ככל שיש לנו יותר אשלגן, יהיה פחות נטרן. איפה יש אשלגן? בפירות ובירקות. כלומר, אם אתם הולכים וקונים פירות וירקות, ואתם, זאת התזונה שלכם, אתם לא צריכים דיאטה, אתם לא צריכים תפריד. אתם יודעים שאתם אוכלים יותר אשלגן. ואם ככל שתאכלו יותר אשלגן, אתם יכולים להיות יותר רגועים בנושא המלח. כי האשלגן נלחם במלח. הבחירה החשובה היא, היא להוסיף אשלגן. יש כאלה שבצד המרפא שלהם ייקחו אשלגן כתוסף תזונה, אבל מי שלא רוצה, איזה ירקות ופירות יש בהם יותר אשלגן? אבוקדו, קישור, תרד. למה תרד? כי תרד הוא גם מלא עם צבע מאוד ירוק, עלים ירוקים, בטטה, רימונים, מי קוקוס, שזה דבר נהדר, תקנו אם אתם קונים מי קוקוס, זה רק 100%, לא עם כל התוספים, אפשר לעשות איתם דברים מדהימים, ואין סוף דברים, בננות, בכל הדברים האלה, תראו איזה רשימת קניות פשוטה, שמוסיפה לנו אשלגן, ואם אנחנו עושים את זה, אם אתם תעשו את זה, הרבה יותר קל, זה מה שהתחלתי לעשות דורית, זה הסוד שלי, הלכתי, התחלתי, מיליתי את הבית בשפע, אני חיה בשפע, הורדתי את הדברים של הסוכר, לאט לאט התחלתי לזרוק אותם מהארון שלי, הגוף שלי לא פח זבל, אני לא צריכה אותם, ואני, הנה אגב גם בטטה, אני רואה כאן קולורבי, פסיפלורה,
וכולי, כל אלה עם האשלגן. תראו איזה יופי, אתם אחר כך תוכלו לשמוע, תוכלו לקרוא. ואני רוצה להגיד משהו קטן על המלח, שאתם יודעים שרוב הרופאים אומרים שמלח הוא מאוד מסוכן, ובצדק. מלח הוא אחד האויבים הגדולים שלנו. אז קודם כל אתם מבינים כבר, אתם כבר איתי ואתם מבינים יותר את המורכבות. זה לא או מלח או כלום וכולי. כבר אמרנו, הכלל הראשון שאמרנו, אמרנו כבר כמעט את הכל בעצם. ויש עוד המון מה להגיד. ותכף אנחנו נגיע גם לנשימה. אמרנו שעיקר המלח נמצא בג'אנק פוד. המלח הביתי הוא משהו אחר וגם עליו יש לי מה להגיד. הדוקטור אנדריאס אנפלט, שהוא גם, הוא המנכ״ל והמייסד של דיאט דוקטורס. הוא רופא שוודי שמומחה ברפואת משפחה, והוא גם כן, רגע, סליחה, הרעש כאן מפריע, שידור חי, בלגן. הוא אומר, לעומת מה שכולם אומרים, ואתם אגב, שהדמוניזציה של מלח היא מוגזמת. הוא אומר, אם שומרים על דיאטה דלת פחממות, ולא אוכלים אוכל תעשייתי מעובד שמפוצץ במלח, ושמים לב לאשלגן, אפשר ליהנות במלח במתינות במצפון נקי. זה מעניין מה שהוא אומר, אבל הוא אומר שבסקר של צריכת נטרן, שמצאו ש-75-80% מהנטרן הוא ממזון מעובד, ורק 10-15% הוא מלח ביתי. ואם אנחנו מדברים על מלח ביתי, אז יש לי כמה טיפים מאוד מעניינים, אפילו במקרה אני קניתי השבוע, ואני רוצה להראות לכם. זה לא יש... נטורופתית גם כן שאני עוקבת אחריה בעולם, והיא נתנה הרצאה מאלפת על מלח, והיא אומרת, מלח הוא כמו קמח, יש קמח מלא וקמח ריק, לא משנה שלגבי סוכרתיים, קמח הוא קמח הוא קמח, תעזבו, אבל בקמח מלא יש הרבה הרבה יותר, נוטריאנטים יש הרבה הרבה יותר, ויטמינים, מינרלים, זאת אומרת אותו דבר במלח, זה לא שכל המלחים הם רעילים, אלא מלח השולחני הוא פחות טוב, היא אומרת שאנחנו צריכים לאכול מלחים כמו שהם בטבע, ובטבע הם לא באים רק עם שני נוטריאנטים, אלא עם שני מינרלים, אלא עם עשרות מינרלים. ומה את הסיבה שמלח לא בריא, מלח לבן רגיל, כי הוא מכיל שני מינרלים, הוא כמו סוכר לבן, והוא גם הורס את בלוטות הטעם, והוא מזיק לנו, והיא אומרת, אחת ההוכחות שהוא מזיק, זה שהמון המון אנשים עוד לפני שהם אוכלים, הם כבר מתחילים להמליח. היא אומרת, לעומת זה, יש כמה מלחים, יש מלח ים קלטי למשל, ויש מלח הימלאיה. במלח הימלאיה יש 92 מינרלים שונים, והוא נחשב למלח יותר בריא, כי הוא מגיע עם כל המינרלים. עכשיו, מלח ים קלטי, למרות שיש בו רק 92 מינרלים, שהם יכולים לחשב כתוסף תזונה, הוא ממש הוא עצמו. המלח, אתם אוכלים מלח, ואתם יכולים להחשיב אותו כמוסף תזונה, למרות שיש בו פחות מינרלים, יותר ממליצה עליו, כי יש לו מגנזיום. והוא גם מחיה מחדש את בלוטות הטעם. והנה אני רוצה להראות לכם, אני קניתי אותו מ-iHerb, מלח ים קלטי, אני לא עושה פרסומת, זה מלח הימלאיה, שאגב אני בוחרת תמיד במלח היותר גדול, יותר עבה, כי אני חושבת שיש בו עובר פחות תהליכי עיבוד. כך שגם, יש הרבה גוונים של אפור, איך אומר, 50 גוונים של אפור, 50 גוונים של ורוד, במקרה של ההימלאיה, במקרה של הקלטי או מלח ים, תקנו אותו דבר אגב, כלומר, גם כשאנחנו מדברים על אלכוהול ועל עישון, ועישון לא לעשן. אגב, גם עם מלח, בכל זאת, צריך לזכור שיש כאלה שאומרים לא לאכול מלח, אז תקחו את מה שאני אמרתי, כי יש אנשים שהם מאוד מאוד רגישים למלח, אבל הרוב הוא לא. אז זה לא אומר שכולם לא יכולים, תתחילו לנסות ותבדקו, פשוט תבדקו, ואגב דוקטור גרגר, שהוא בהחלט מוביל דעה, שמקודם הוא אמר, הוא שאל שאלה מאוד מעניינת, מה היה קורה אילו במקום לצרוך נטרן בכמויות גדולות פי 10, ממה שהגוף שלנו מסוגל לספוג, היינו צורכים רק את הכמות שיש בטבע במזונות המלאים. הוא זה שאומר להפחית עד להוריד את המלח, כלומר, יש שיטות שונות, אבל כמו שאמרתי, יש גוונים. וזה מזכיר לי, קראתי משהו לגבי קפה. קפה טוב, אלכוהול טוב, טוב לנו או לא טוב לנו, אותה תשובה. כן ולא, זה נורא תלוי. נורא תלוי, הכל צריך להיות במידה, מבחינת הקפה והקופאין וכו'. אני לא בטוחה ששתי כוסות קפה, אם הוא בלי חלב וקפה איכותי,
שתיים, שלוש כוסות, יעשו בלגן, אבל אם יש לך לחץ דם שהוא עקשן ולא יורד, תוריד את הקופאין ותראה. כלומר, אם אתה מאוזן, אז מה הבעיה? אבל אם אתה לא מאוזן, אז כן. ויש לי איזה טיפ מעניין לגבי קפה, איך תבדקו אם הקפה משפיע על לחץ הדם שלכם? תנסו לעקוב אחרי הלחץ דם לפני כוס קפה, ואז תבדקו 30 עד 60 דקות לאחר מכן. אם אתם רואים עלייה של 5 עד 10 נקודות, ייתכן שאתם רגישים לקופאין. כלומר, יש אנשים שבאופן ספציפי רגישים לקופאין, רגישים למלח, רגישים לאלכוהול. יש אנשים שזה לא מפריע להם. אז היום הרפואה היא רפואה מותאמת אישית, גם התזונה היא תזונה מותאמת אישית. ותבדקו את הדברים, תבדקו אותם עליכם, אל תלכו ככה עם ראש בקיר. ואני רוצה לסיכום החלק הזה באמת להגיד, שאם הכלי, יש, היה פסיכולוג יהודי נודע, מאוד מאוד חכם, ששאלו אותו, מה לעשות שלאנשים אין כלים יצירתיים, והם לא יודעים לצאת מהקופסה, והם נתקעים. והוא אמר את אחד המשפטים הכי מבריקים, האלמותיים, אם הכלי היחידי שלכם הוא פטיש, כל בעיה תראה לכם מסמר. ואני אומרת, אם אתם, אם הכלי היחידי שאתם מחזיקים בו, הוא תרופות, אם הדבר היחידי שאתם יודעים הוא ללכת לרופא ולהגיד לו, דוקטור, תן לי תרופה, ואז אתם מבסוטים, כל בעיה תראה לכם כמו פשרה. כל איזון של לחץ דם, תגידו, איזה יופי, איזה כיף, אני, כאילו, הכל יהיה לכם בינוני, אבל אם יהיו לכם, יהיה לכם סל של כלים, ויהיה לכם ארסנל של כלים, אתם תצליחו להגיע לבריאות, לבריאות טובה, ואל תשאירו את הרופאים לבד במחלה, אל תצפו מרופא, שגם הוא נמצא באג'נדה של קופת חולים, שבאמת שהיא באג'נדה של תרופות. היום אני לא יכולה לדבר עם רופא על שום נושא, כמעט עם רוב הרופאים. לא עם רופאים כמו דוקטור נדר בוטו, יש בהחלט היום רופאים, דור חדש של רופאים, גם רופאים שהם לא דור חדש, הם באמת מתפתחים והם יכולים לדבר איתי על תזונה ועל בריאות, אבל אל תצפו מרופא, וזה לא פייר לצפות, בעשר דקות שיש לו, שיעשה אתכם בריאים. תלכו ואתם, תעסקו, תבדקו, תיקחו אחריות לבריאות שלכם, להרחיב את סל הכלים שלכם. ודורית, אני הייתי רוצה להעביר אלייך קצת את השרביט, ולבקש ממך לדבר על אחד הנושאים הכי חשובים. יש לכל אחד מאיתנו תרופה, אצלו, שהיא תרופה ללא תופעות לוואי בכלל, והיא תרופה ממש, היא מרפאת, לא רק שמרפאת לחץ דם, אלא ממש מסתבר שהיא יכולה לחולל פלאים במערכת החיסון. ומערכת החיסון שהיום אנחנו מאוד מודעים כמה היא חשובה לנו, יכולה לעשות, יכולה לגרום לאנשים לישון יותר טוב, על זה עוד לא דיברנו, ששינה מאוד חשובה, שינה טובה, אם אדם לא ישן טוב, שלא יצפה שלחץ הדם שלו יהיה טוב. ועוד הרבה הרבה תועלות אחרות, וסטרס, היא יכולה לטפל בסטרס, שאם אדם לא ניגש ומטפל בסטרס ובוול-בינג שלו, לא יצפה שמחלות ילכו ממנו, שכולנו נשאל למה באה לי המחלה. אז דורית, למה באה לנו המחלה, ומה הפטנט שאת רוצה להעביר לנו? טוב, אז את התחלת עם סיפורים, אז אני סיפור קצר. גם אני, כשהגעתי לגיל 50, למרות כל המודעות שלי, קיבלתי לחץ דם. וגם אני ברגיל פחות מתחברת לתרופות ומנסה למצוא דרכים אחרות. רק לא הכרתי דרך מעבר לתזונה ופעילות גופנית שאפשר להוריד לחץ דם. בחיפושים באינטרנט הגעתי למכשיר היות ואני חובבת גאדג'טים וחובבת טכנולוגיה, הגעתי למכשיר, שבשיא הבדיחה זה מכשיר שהומצא ופותח בישראל, אבל הוא בכלל לא נמכר בישראל, הוא נמכר רק בארצות הברית, והוא מאושר FDA, ואפילו באמריקן הארט אסוסיישן, הוא נמצא כפתרון להורדת לחץ דם
פתרון לא תרופתי בשילוב עם ספורט, פעילות גופנית ועם תזונה מתאימה. ובארצות הברית הוא די הרבה מוכר ומשתמשים בו ומוכר, ואנחנו לא מכירים אותו. בקיצור, פניתי לחברה האמריקאית, ואז הסתבר לי, ענו לי מישראל, ואמרו שהשוק הישראלי זה שוק קטן, בקיצור, שיגעתי להם את השכל, עד ש... מי שמכיר את דורית יודע. עד שחתמתי איתם. אני מעריכה. והבאתי את המכשיר לארץ, והאמת היא שקודם כל ניסיתי אותו על עצמי, כמו כל דבר שאני עושה. אז אני רוצה להגיד כמה דברים מהניסיון שלי בהתמודדות עם לחץ דם. קודם כל, מדידה יומיומית של לחץ דם, מספיק המדידה ששומרת אותך באיזשהו סוג של מסגרת, ומחקרים מראים שמספיק שאתה מודד כל יום, אז הלחץ דם שלך הוא יותר בקונטרול. זה דבר אחד. אז לכן אני ממליצה, בכלל אני עושה, היות ואני מתמודדת גם עם השמנת יתר, למרות שאני מאוד שומרת, אבל כנראה שבכל זאת יש דברים שעוד לא הצלחתי לפעניח איך אני עושה את זה ביעילות. אז אני בעצמי, יש לי מין טבלת אקסל כזאת, שאני רושמת לי את התאריך, את המשקל, את הלחץ דם, ובכך אני מצליחה להחזיק את עצמי באיזשהו סוג של מסגרת, וזה מאוד עוזר אגב. זה טיפ שלי שכן, לעשות יום זה יומי. זה טיפ מניסיוני, מאוד עוזר, מאוד מאוד עוזר. כן. כשאנשים כן. מדווחים כל יום מה לחץ הדם שלהם, שאנשים מדווחים לעצמם. כשאנשים מודעים שמשהו, אומרים שמשהו בפוקוס שלך גדל. לא לחץ דם, אלא המודעות. עכשיו, הלחץ דם הגיע גם עם בעיות של שינה. שמתי לב, גם היום אני יודעת, כי כבר אני עוסקת בזה כבר לא מעט שנים, אז היום אני יודעת שגם הרבה כאלה שהם סובלים מלחץ דם, אז יש להם שינה לא כל כך טובה, ויש להם קשיי רדמות. ויש גם הנטייה לחרדות, פתאום אתה מתחיל להרגיש את הלב, את הפעימות, אתה מתחיל להיות מודע לדברים האלה, וזה די מלחיץ. וגם פתאום אתה מגלה שאתה באיזשהו מקום קצת חרד, כי אנחנו היום בעידן שלנו חיים, אורח חיים גבוה יותר, ואנחנו, יש כל כך הרבה דברים שאפשר ליהנות מהם בחיים, וכל כך הרבה כיף בחוץ, ואתה רוצה להרגיש בריא, כי שוב, כמו שאמרנו קודם, אם אנחנו לא בריאים, שום דבר לא כיף לעשות. כאילו, הדבר הראשון, לפני כל ההגשמה עצמית, לעשות דברים וליהנות ולבלות ולהקדיש את העבודה, קודם כל מתחיל מזה שאתה בריא. אם אתה לא בריא, זו בעיה. עכשיו, היות ואנחנו, אני זוכרת שאני הייתי קטנה, הרי בגיל, אני יודעת, מישהו בגיל 40, זה היה זקן כבר, מה היה מבוגר? 50 בכלל. והיום אני נושקת ל-60, אני עוד שנה בת 60, וכאילו, אני די מרגישה שרק התחלתי. אולי לא רק התחלתי, אבל אני עוד באיזשהו מקום באמצע, לא כאילו, יש לי עוד המון מה לעשות, ועוד המון לתרום לי לעצמי ולחברה, ולמה שאני עושה. את יודעת מה דורית, כאילו, זה לא רק זה, זה גיל, זה גיל שמתחילים פריחה, להיות בו, זה גיל שמתחילים פריחה, זה גיל שאנשים אמורים להיות בשיא כוחם, כדי שיהיה להם כוח לבלות, אתה יכול פתאום להתמקד בעצמך, ולסמוד. נכון, גמרנו עם הילדים, ועם ה... כאילו, היום אתה, וגם בדרך כלל בגיל כזה גם יש יותר כסף,
ויש יותר, כן. אז זה הזמן מגיע לנו. לנו. מגיע לנו. עכשיו, ואז הביאו לנו את הלחץ דם. ואז הביאו לנו את הלחץ דם. אז אחד הדברים רגע. שאנחנו באמת... את יודעת מה, כי אני לא אמרתי, אני רוצה רק להגיד לך שבעיניי, לחץ דם זה מתנה. אמרתי לך שאני רוצה להגדיר אותו מחדש. נכון. זה מתנה, זה אומר לנו, בואו תעצרו. כי קוראים לו הרוצח השקט, אני אמרתי שאני לא רוצה להגיד את זה. כאילו מישהו שם לנו איזה אקדח, צעצוע, צעצוע בהתחלה. בהתחלה צעצוע, ואומר, תקשיבו חבר'ה, בואו תעשו את כל מה שדורית אמרה עכשיו. מגיע לכם לחיות טוב, תעצרו, תגידו רגע, תגידו אני חי טוב, הגעתי לגיל 60, אני עושה את כל מה שדורית אמרה לי עד עכשיו, ואז אם הוא לא עושה את זה, אם אנשים לא מבינים שהם צריכים לעשות את זה, ואגב אני אומרת את זה בכל הרצינות, אז הוא נותן להם רמז עוד יותר קשה, ועוד יותר קשה. אנשים שלא מבינים רמזים בסוף מקבלים באמת את השדר, באמת, האקדח באמת יורה בהם, אבל עד אז זה כלום, הם מקבלים רק רמזים, לא קורה כלום, שנים לא קורה להם כלום, אנשים מסתובבים עם לחץ אדם, עד שהם מבינים, וכמו פצצה מתקתקת, אבל אם הם החליטו שהם מסירים אותה, אז בדרך הם גם ישפרו את החיים שלהם, בדרך כמו שאת ואני רואות את זה. אז זהו, אז אני רוצה להראות לכם, אז אני באמת שיניתי את האורח חיים שלי גם, אני הייתי, היות והיו שני דברים קריטיים בחיים שלי, גם התמודדתי עם ילדה שהייתה חולה, הרבה שנים, לא חולה, התמודדה עם חרדות, וליוויתי אותה כל הזמן, וגם התמודדתי עם עסק שלא עניין אותו, אם לא ישנתי טוב בלילה, ואם הייתי עם הבת שלי בבית חולים, או קרה משהו, הייתי צריכה לתפקד, אז הסטרס, רמת הסטרס בחיים שלי, הייתה מאוד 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 גבוהה, ואחד המתנות באמת, זה שלמדתי באמצעות המכשיר שאני רוצה להראות לכם, גם לשחרר, זה פשוט שחרר אותי, גם מהסטרס, מהלחץ, גם אפשר לי לישון טוב, והכל מגובה מחקרית, אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם על מה אנחנו מדברים. אני רגע מעלימה אותי ואת שרי, ומראה לכם איזה סרטון קצת צר. אני אגיע פשוט למקום הנכון, ואתם תראו במה אני, על מה אני מדברת. American adults. יש לנו פה חיישה. Analyzes your breathing pattern. Then the device's onboard computer creates a personalized program consisting of two tones. Breathe in. Breathe out. Then the device's onboard computer creates a personalized program consisting of two tones. As you sit back and listen, your breathing naturally synchronizes with the tones. Respirate gradually prolongs the exhalation tone, guiding you to slow breathing without conscious effort. Okay. אני מחזירה אותנו בחזרה. רציתי רק לתת לכם איזושהי טעימה, מה אני עושה כל ערב לפני השינה. זה נותן לי, קודם כל חזרתי לישון טוב. לא הייתי שינה טוב, הייתי מתעוררת איזה 4-5 פעמים בלילה. והיום אני לא מתעוררת בלילה, אני שינה מצוין. אני רגועה, הלחץ דם מאוזן. והכי כיף זה שאני יודעת שאני גם על ההזדמנות, על הדרך הזאת, אני גם עושה לי אנטי-אייג'ינג רפואי. זאת אומרת, מחקרים מראים שהרספירייט או הדרך שהרספירייט עובד, ואני עוד מעט מסביר מה זה למעשה עושה, למעשה הוא גורם להרחבה של הכלי דם, של העורקים שלנו. עכשיו, מה שקורה, אם אגיד, דיברנו על הקשר עם
בגיל ולחץ דם, אז האמת היא באמת, זה שכן, עם הגיל, העורקים שלנו נהיים יותר קשיחים, ואז הם פחות יכולים להשתנות בהתאם ללחץ שנמצא, הם פחות מתמתחים כשיש לחץ יותר גבוה, ולכן נוצר הלחץ דם. נכון לשימוש במכשיר, זה לוקח בין 4-8 שבועות, שהלחץ דם מתחיל לאט לאט להתאזן, בגלל שהעורקים פשוט מתגמשים יותר, ואז ניתן יותר לשלוט על הלחץ דם באופן טבעי, וזה מה שאנחנו רוצים להגיע, כמה שפחות כימיה. עכשיו, השאלה... לאנטי-אייג'ינג. הרבה ירצו... אבל זה נכון. אני כבר רוצה. זה בדיוק ככה. אנטי-אייג'ינג, אני מתחילה מזה. התחלתי קודם להגיד שאנחנו רוצים לחיות טוב. אנחנו רוצים לראות כמה שיותר טוב, צעירים. היום יש, אגב, יש בלי קשר לנושא של עכשיו, אבל יש לי הרצאה שמי שירצה, אנחנו... אני אשמח, אני אעלה אותה באיזשהו שלב, על איזה דברים אנחנו יכולים לעשות כדי להרחיק את הגיל הביולוגי מהגיל הכרונולוגי. ויש הרבה דברים, ארגז כלים טכנולוגי, כן, אני חושבת שכדי להיות בריאים וליהנות ממה שיש לעולם להציע, את צריך קצת להשקיע בארגז כלים שלנו כדי לעזור לנו להיות יותר טוב. עכשיו, בקיצור, נחזור חזרה לנשימה. אז מסתבר מחקרית שאם אנחנו עושים 45 דקות שבועיות לנשימה שהיא מתחת ל-10 נשימות בדקה, שהיא מוגדרת כנשימה טיפולית, אנחנו יכולים להוריד בממוצע בין 14 יחידות בסיסטולי, ו8 יחידות בדיאסטולי. וואו. זה אומר שאנחנו יכולים, ואגב, ככל שמבוגרים יותר, הירידה היא יותר, לפעמים באחוזים היא יותר גבוהה, והסיבה שבדרך כלל העורקים שלהם יותר קשיחים, וככל שמתחילים לעבוד, והעורקים נהיים יותר גמישים, אז השינוי באחוזים הוא יותר גדול. גם אותו דבר, ככל שלחץ הדם יותר גבוה, אז באחוזים הירידה היא יותר גדולה. ודורית, עוד פעם אמרנו, כלומר שני הדברים מתקיימים ביחד, גם אנחנו רואים שחלק מהאנשים עם הגיל, יש להם יותר לחץ דם, והעורקים נהיים קשוחים ופחות גמישים וכולי, אבל אם הם חיים באורח חיים בריא, ועוברים ועושים את כל הדברים האלה, אז זה לא נשאר, כלומר זה נכון שזה בא עם הגיל, אבל זה נכון שזה לא חייב להיות, כלומר אנחנו יכולים להפוך את זה. נכון, אז זהו, אז כל המסר עכשיו, לא יודעת כמה זמן אנחנו פה כבר, אבל הציום. כל המסר פה הוא, תקשיבו, יש כלים, יש מה לעשות, צריך אבל נורא קשה לעשות לבד, צריך הרבה כוח נפשי כדי להתמודד עם דברים לבד, ואין שום סיבה לעשות את זה ולא לקחת עזרה. עכשיו, אנשים שואלים אותי, לדוגמה, אם אנחנו ממשיכים בנושא של הנשימה, הרבה פעמים שואלים אותי, למה אני צריך מכשיר? אני יודע לנשום לבד. אז אני רוצה להגיד לכם, אני עושה את המכשיר בערך 4 שנים, אין מצב שאני יכולה לעשות מה שאני עושה עם המכשיר, לעשות לבד. אני ניסיתי, לא פעם ולא פעמיים. קרה לי שנסעתי לחול ושכחתי את המכשיר, שבדרך כלל לא קורה לי, זה אחד הדברים הראשונים שאני מכניסה, והייתי 4 ימים בלי המכשיר,
וניסיתי לעשות לבד, ואז הבנתי שאני יכולה לעשות נשימות, אני יכולה, מה שהמכשיר עושה, הוא למעשה, הוא הופך לנו את הנשימה שלנו לצלילים, צליל אחד של הכנסת אוויר, צליל שני של הוצאת אוויר. עכשיו, ואנחנו, יש לנו איזשהו מין מנגנון בגוף, שנוטה לעקוב אחר הצלילים, ופשוט לעשות את ההנחיות, וזה לעשות את זה בצורה שהיא קלה ולא מתאמצת. ובעוד כשאת מנסה לעשות נשימה, כאילו נשיפה ארוכה, אז הרבה פעמים אנחנו מתאמצים יתר על המידה, ובמקום להוריד את הלחץ דם, אפילו אנחנו מלחיצים את עצמנו יותר ונכנסים לסטרס. אז גיליתי שזה באמת אמצעי וכלי טוב, ואני ממש בחום מציעה לכל אחד שסובל מלחץ דם, שני דברים. אחד, זה באמת לקבל הנחיות מדויקות, כי היום הרפואה, מה שאנחנו דיברנו פה זה דברים מאוד נכונים, אבל לכל אחד הוא בא עם החבילה שלו, מה שנקרא, עם הסל בעיות שלו והבעיות שהוא מתמודד איתן. סל אתגרים. נורית, בוא נקרא לזה סל אתגרים. סל אתגרים, בדיוק. אין לנו בעיות, העפנו את הבעיות, אתגרים. כן, אתגרים. כשמסתכלים על זה כבעיה זה קשה, אבל כשמסתכלים על זה כעל אתגר, אז אנחנו הולכים לעבוד עליו. נכון, נכון. זה נותן לזה. אני תמיד צריכה לזכור מה שאת אומרת. יש לי משמעות, אני... כן. אז זהו, אני צריכה... אני תמיד פותרת את הבעיות, ואת משתלם באתגרים. אז אני צריכה ללמוד את זה ממך. זה מעניין, כן. אז בקיצור, יש שני אתגרים. אחד זה באמת להתאים אישית, אינדיבידואלית, מה נכון לי לעשות, מה נכון לך לעשות, מה נכון לה לעשות. כל אחד מאיתנו שונה, ולכן אני חושבת שהרפואה מותאמת אישית, וההנחיה מותאמת אישית היא מאוד נכונה. מה נכון לך לאכול, יש אחד שרגיש בזה, יש אחד שזה עושה לו לא טוב, והכל במדודה. אחד עם... כן, אז יש שפע של אתגרים, אני לומדת טוב. יש שבע של אתגרים, ואנחנו צריכים כל אחד לקבל הנחיה מה נכון לאתגר שלך, וכן לשלב, זו הצעה חד פעמית, זו לא הצעה מאוד מאוד, זאת אומרת, כמובן זה לא גרושים וזה עולה וזה, אבל זה עדיין שווה, כי אנחנו מרוויחים את החיים שלנו, ואנחנו מרוויחים חיים טובים, וזה מה שאנחנו, זה מה שאנחנו רוצים למעשה. אנחנו רוצים להרגיש מאושרים, בריאים, ואי אפשר לעשות את זה כשאנחנו סובלים מלחץ דם, או סובלים מסוכרת, או מהשמנה ולא יכולים לנסוע לחוי ורואים אף שצריך לטפס עליו, אז אתה נלחץ כי אתה צריך להגיע ולטפס על האר הזה, במקום להיות במצב קשיר ועם נשימה טובה כדי לעשות את זה. אגב, כשהתחלתי לעשות את זה, למה אני נותנת את הדוגמה הזאת? כי אחד הדברים שהייתי שונאת, הבעל שלי היה רץ מהר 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 על האר, ואני הייתי מדדה ומסתרחת מאחוריו. והיום? וברגע, לא, ממש, אני היום יכולה להגיד, קודם אני עושה הרבה ספורט. מה את אומרת? ואני נושם, בטח, בטח, זה גם שיפר לי ממש ממש משמעותית, כשאני רוצה לעלות ערים, ושאני, כאילו, בטיולים בחול, אני הכי הרבה מרגישה את זה. אני סוף סוף יכולה ליהנות, כמו שצריך, גם בהליכה מאתגרת. מי כמוני יודעת כמה כיף זה שפתאום נולדת, זה מעניין שלשתנו נולדה האפשרות הזאת מחדש, לרוב האנשים הליכה או לעלות הר זה כל כך אובייס שהם בכלל לא מתייחסים לזה, נכון. איזה אושר בשבילי שאני יכולה היום לעלות מדרגות או ללכת אפילו קצת עלייה, קצת. נכון,
כן. אנשים לא שמו לב, בהחלט. היה לי מאוד קשה. דורית, אולי כן. תשים את השיקופית ש... אז זהו, אז אני באמת, אנחנו רגע, אנחנו... ומי שירצה, יפתים לנו פרטים, אנחנו נסביר את העיקרון, עד שדורית, דורית שומעים אותי, אני אגיד... כן, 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 שומעים אותך. בעצם מה שאנחנו מציעים, אנחנו מציעים לאנשים קודם כל לצאת מלחץ הדם. אנחנו יודעים שזה קשה, כמו שאמרנו, ואני חושבת שאחד הדברים זה שהרבה אנשים יודעים מה לעשות, אז לא יודעים פה, לא יודעים שם, אבל הקושי הגדול הוא לעשות, איך לעשות. זה מה שרובנו קשה לנו. ולכן אנחנו מציעים תוכנית ברוח שלנו, שכבר אני חושבת שקלטתם אותה, שקוראים לבריאים על החיים, שהיא תוכנית ליווי ליציאה מלחץ הדם, ולסיגול נשימה טיפולית ואורח חיים בריא. כל אחד במקום שקשה לו, בבודיזם קוראים לזה לחזק את העז העצלה. כל אחד עם העז העצלה שלו, עם המקום שהוא צריך את החיזוק בו. ולפעמים, ולא לפעמים, תמיד, אני כבר למדתי, הקשיים הם הכי קטנים, שמה לעשות כשהולכים לאירועים? מה אני עושה? לא, הדברים הם לא הגדולים, הדברים הם הקטנים. איך אני מסגל בחיי היום-יום, מסגל או מסגלת בחיי היום-יום שלי? אני אחד טבעוני, אחד צמחוני, אחד פלאו, אחד קטוגני. אפשר בכל שיטה להגיע. מה שחשוב זה לעשות את העקרונות שדיברנו עליהם לאורך כל השעה האחרונה. מה שחשוב זה לנשום כמו שצריך. כל דבר שאמרנו הוא תרופה ללא תופעות לוואי, כמו התרופות שלנו, ולא התעכבנו על כמה חשוב להוריד את התרופות שלנו. לא להוריד בבת אחת, אלא שהרופא יוריד לכם, שהרופא יגיע למסקנה, שירדתם במשקל והורדתם את לחץ הדם וריפיתם את עצמכם ועשיתם ספורט בצורה אחרת והנשימה שלכם היא אחרת וכל הדברים חברו ביחד, שהרופא אין לו ברירה אלא להוריד לכם את התרופות כי לא צריך, כי אתם כבר לא צריכים, ואתם נושמים כמו שצריך ואתם הולכים כמו שצריך ואתם קונים אל תחרה חדשה ואתם מצליחים לעשות, לפתוח בקריירה חדשה, להגשים את עצמכם. אתם רוצים לצאת לפנסיה? אתם יוצאים לפנסיה, מטיילים על העולם ומטפסים על הערים. אתם לא מפחדים שאתם נוסעים לטיול ופתאום יקרה לכם משהו. זאת המטרה. טוב, אז בואו נחזור שיראו אותנו שוב. טוב, אני חושבת שהם יצאינו, ואנשים הבינו מה אנחנו הולכים לעשות. ומה אנחנו, איזה יתרון יש בשילוב של הידע שצברנו במהלך השנים, שאנחנו יכולים להעניק באהבה גדולה לכל אחד ואחד שיוצא. אנחנו משאירים לכם פה לינק שתוכלו לשאול, אני אכניס את זה, זה יהיה בתגובה הראשונה, תהיה לכם בתגובה הראשונה, לינק, או אפילו רק תרשמו לנו שאתם רוצים מידע על התוכנית, ונשמח לחזור אליכם. ואני מקווה שכולנו יהיה לנו חיים בריאים, מאושרים, ונמצא את החיים, נטרוף את העולם. ביי שרי. חד משמעית. ביי. אז תודה רבה, ותודה אגב לאלה שענו והגיבו והתייחסו. ביי. תודה, ביי.